לכם, אנחנו עם רצועת הערב של ערוץ כנסת, מתחילים עם ציוצי ערב. כל מה שהתרחש ברשתות החברתיות, טוויטר, פייסבוק, כל הסערה, הדרמה הפוליטית המתמשכת שהגיעה היום לשיא חדש. מה השיא? חוק הכנסות, שכאמור לא עבר היום, כך זה התחיל בבוקר. הנה ציוט של יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר מהליכוד שכותב, חוק הכנסות יעבור היום בנוסחו המקורי, נפעל כדי שהוא יוצבע היום על מנת שנוכל להתחיל באופן מיידי לאכוף את כל אלו שאינם שומרים על ההנחיות. ראש הממשלה, שר הבריאות והליכוד ממשיכים לפעול בכל דרך למען בריאות הציבור, הן באמצעות הבאת מיליוני חיסונים והן באמצעות אכיפת ופעולות להפחתת התחלואה. למעשה, חוק הכנסות נלקח כבן ערובה על ידי כחול לבן, שאמרו, אם חוק הכנסות לא יעבור כמו שהוא הוגש מהממשלה לפני כחודשיים, ככתבו וכלשונו מה שנקרא, אז אנחנו לא נצביע בעד הארכת הסגר. אתמול במליאת הכנסת, חברי כחול לבן שנכחו במליאה, התנגדו להארכת התקנות עד יום שישי הקרוב. היום ביקש ראש הממשלה נתניהו לכנס את הממשלה לבקשת משרד הבריאות, להאריך את הסגר בשבוע נוסף. הסגר אמור להסתיים ביום ראשון הקרוב בחצות בלילה. גנץ וכחול לבן מתעקשים, כל עוד חוק הכנסות לא עובר, לא תהיה הארכה של סגר. הם אומרים, אם אין אכיפה, אין סגר, דין תל אביב והרצליה כדין ביתר עילית ובני ברק. אז מה קרה? היום קראנו מה מיקי זוהר אמר, הליכוד החליט שמעבירים את החוק, ככתובו וכלשונו. החרדים אמרו, אנחנו מתנגדים. בסופו של דבר, מי שניהל את ועדת החוקה הוא חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד, ולא חבר הכנסת, יושב ראש הוועדה המקורי, יעקב אשר מיהדות התורה, כי הם מתנגדים לכך. החוק עבר בוועדה, אבל יושב ראש הכנסת יריב לוין אמר, תראו, אנחנו לא מכנסים מעכשיו לעכשיו, ביוחד בתקופת פגרת בחירות, את מליאת הכנסת. אז היום זה לא אפשרי, אבל בוא נשאל את הסיעות השונות. אם אחת מהן תתנגד, אז לא נכנס. אם לא תהיה התנגדות, נכנס. יריב לוין שאל, רשימה המשותפת הודיעה שהם מתנגדים, כי גם הם נגד חוק הכנסות, ומה שקרה, המליאה לא אישרה, או לא התכנסה בכלל, לאשר. אז גנץ וכחול לבן עדיין עומדים על שלהם, חוק הכנסות לא עבר היום, דרשו לכנס כן את המליאה, זה לא קרה, אין ישיבת הממשלה, ומה שקורה כרגע זה שביום ראשון הקרוב, לפחות בינתיים, הסגר צפוי להסתיים. חבר הכנסת החדש מיש עתיד, ולדימיר בליאק, שאל את יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, בתגובה, מיקי, אז מדוע ניסיתם לתקוע אותו בוועדת החוקה? בחייך. שואל חבר הכנסת בליאק, ובצדק, כאילו רצו בליכוד לקדם את החקיקה ולא לתקוע אותו, היו מעבירים אותו לוועדת הכנסת, כמו שרצו בכחול לבן, ולא לוועדה של יעקב אשר. אז הוא נתקע אתמול. אז מיקי זוהר ענה לו, ההפך, אנחנו אלו שניסינו לקדם את החוק. לצערי, לא הייתה הסכמה בין כחול לבן לחרדים. אחרי מאמץ גדול, הצלחנו לשכנע אותם לסיים את החוק בנוסח המקורי, ולכן הוא יובא היום. מבולבלים? נאמר גם אנחנו. הדרמה המשיכה להסתעף, יניר קוזין שלנו צייץ בצהריים את תמונת המצב, שהיא סיכמה למעשה, רושם קורונה ופוליטיקה. כחול לבן לא מוכנים להצביע בעד הארכת הסגר, אם חוק העלאת הכנסות לא יאושר סופית. היום כך אומר יושב ראש הכנסת לוין, זה לא יקרה עקב התנגדות הרשימה המשותפת. הצעה של לוין להאריך את הסגר ביום אחד בלבד ליום שני, ואז אחרי שהסגר יוארך ביום שני, תתכנס אז, ביום שני הקרוב, המליאה, ותצביע בעד החוק. שימו לב, יריב לוין מציע פשרה. הממשלה תאריך ביום אחד את הסגר, ביום שני נתכנס במליאת הכנסת, נאשר את הצעת החוק הכנסות. לאחר מכן, הממשלה תתכנס, תאריך את הסגר בכמה ימים שהיא תרצה, ובא לציון גואל. אבל כחול לבן גם לפשרה הזו לא מסכימה. והם מגיבים בצהריים, תחמנות לפי הספר, סוגרים דילים בלילה ומגנים ביום. לציבור מגיע ממשלה ישרה, ואנחנו נקים כזאת ביום שאחרי הבחירות. עם 4 מנדטים? אולי. בנוסף ציצה שרת התיירות, אורית פרקש הכהן מכחול לבן, ישראל אלופת הסגרים הנוקשים.
139 ימים, והיד עוד נטויה. גרמניה, 88 ימים. אנגליה, 79. ספרד, 67 ימים. הגיע הזמן להחליף דיסקט. פתיחה מדורגת, אכיפה, טיפול במוקדי התחלואה, מבצע סיוע לבתי חולים, תווים ירוקים למחוסנים ונבדקים. סגר היא לא תוכנית עבודה. חבר הכנסת עופר כסיף מהרשימה המשותפת, זו שהתנגדה לכינוס המליאה היום, צייץ, במקום לסייע לאנשים לשרוד, החליטה הממשלה להמשיך ולשדוד. הגדלת כנסות אינה אמצעי נגד קורונה, אלא ספין פוליטי ממנו ייפגעו המוחלשים ביותר, ובעיקר הציבור הערבי הסובל מאכיפה גזענית. אסור לנו להכריח אנשים לבחור בין בריאותם לבין פרנסת ילדיהם. נמשיך לתמוך בכל אמצעי נגד המגפה, לא נגד הציבור. אנחנו רואים עכשיו ערב טוב לחבר הכנסת עופר כסיף מהרשימה המשותפת. יש לומר חדש, שלום. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב, לא ציינתי את חדש סתם, נדבר על העניינים ברשימה המשותפת מאוחר יותר, אבל בוא נדבר תחילה על ענייני הסגר, כי צריך לומר, בגלל ההתנגדות שלכם, שהרשימה המשותפת לכנס את מליאת הכנסת היום, חוק הכנסות לא הגיע למליאת הכנסת, ובכך, איך שזה נראה, הסגר, למרות נתוני התחלואה ודרישת משרד הבריאות להמשיך בסגר, יסתיים ביום ראשון הקרוב. תראה, אנחנו התנגדנו לסגר מההתחלה. בוא נלך לפי הסדר לדבר על הסגר. הסגר הוא תוצאה של מה שמכונה חוק הקורונה הגדול, או מה שאני מעדיף לכנות אפילו חוק ההסמכה. אנחנו התנגדנו לחוק הזה מלכתחילה משום שהוא חוק שיש בו הרבה בעיות, אני אזכיר רק שתיים מפאת קוצר הזמן. בעיה אחת זה שהחוק הזה הוא אנטי-דמוקרטי בעליל, הוא בעצם מסמיך את הממשלה, ועוד ממשלה שמורכבת מגורמים אנטי-דמוקרטיים בעצמם, לפחות בחלקה, ובחלקה הגדול, החוק הזה מסמיך את הממשלה בעצם לעקוף את הכנסת, ואנחנו רואים פעם אחר פעם איך זה מתרחש בפועל. בעיקר כשיש ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום, שכל מה שמעניין אותו זה לא הציבור ובריאותו, ודאי שלא רווחתו, אלא איך להתחמק במשפט. ואנחנו רואים שפעם אחר פעם באמת זה מה שקורה. הדבר השני שאנחנו אמרנו שעשה, ולא אנחנו אמרנו מתוך סיבות פוליטיות, אלא אמרנו את זה על בסיס עמדות מאוד ברורות של רוב מוחלט של המומחים, אפידמיולוגים ואחרים. הסגר הוא לא פתרון למגפה, הוא לא יעצור אותה, רואים את זה גם עכשיו. אז בואו נתחיל מזה. לאחר מכן התנגדנו באופן שיטתי לכל הסגרים, גם אני אישית כנציג כמובן של סיעה, בוועדות השונות, בין אם זה בוועדת החוקה, שדנה ברוב הסוגיות שקשורות לסגר, או בין אם זה בוועדת החינוך, שדנה, עד שגם כאן, בזמנו, מסיבות אינטרסנטיות של ראש הממשלה, לקחו לוועדת החינוך לזמן מה את אפשרות, את הסמכות להכריע בנושא של סגירת במוסדות חינוך, אבל בעיקרון גם שם דנו בזה לא פעם, ותמיד התנגדתי בשם סיעתי כמובן לסגר. אבל חבר הכנסת כסיף, אתה שומע מה אומר הפרויקטור, מה אומרים אנשי מערכת הבריאות? נתוני התחלואה לא יורדים, יש כאן מוטציות שמשתוללות, שמדבקות יותר, ולכן הם מעריכים שצריך להמשיך בסגר. לא כדאי להקשיב לאנשי המקצוע? אז זה בדיוק העניין. אני מקשיב, אנחנו מקשיבים לאנשי המקצוע. יש לך את איגוד רופאי הציבור, שבראשו עמד בזמנו פרופסור חגי לוין, והיום לפחות בזמן מה עומד פרופסור נדב דודוביץ', שהיה גם כמדומני ראש חבר בצוות, כן. לפני פרופסור לוין. ולא קשור, לא קשור, אני לא מדבר כרגע על עמדותיו הפוליטיות, זה לא העניין כרגע. אבל כולם, וגם אנשים מהאיגוד, המומחים, הם המומחים, זה הצוות המקצועי, ויש את הצוות היותר מגוון, צוות המומחים, לענייני קורונה, שיושבים שם גם פרופסור יעקב גינדין, שהוא מומחה לגריאטריה, פרופסור איתן פרידמן, שהוא פנימאי כמדומני מאוד מוכר, שהוא גם יושב ראש ועדת אלסינקי העליונה, וגם פרופסור אליאן אלקרנאווי, שהוא עובד סוציאלי, והרבה מאוד אנשים, כולם אומרים שהסגר לא רק שהוא לא מונע את התחלואה, הוא יוצר מחלה חדשה, שקוראים לה מחלת הסגר, קוראים לזה total lockdown disease, יש לזה אפילו שם מקצועי. כלומר, הסגר, אנחנו מתנגדים לסגר לא חלילה משום שאנחנו מזלזלים בקורונה, נהפוך הוא. אנחנו לא מכחישי קורונה ומתנגדי חיסונים, להפך, אני גם רוצה לנצל את הבימה לקרוא לכל הציבור להתחסן. בציבור הערבי, למשל, יש אחוזי התחסנות מאוד נמוכים, אני פונה אליכם כמעט מתחנן, צאו להתחסן.
אנחנו כל הזמן מנסים להילחם במגפה. לכן אנחנו שומעים ומקשיבים היטב, קשב רב, למומחים. המומחים אומרים פעם אחר פעם, במשך כבר קרוב לשנה, סגר הוא לא הפתרון, סגר יוצר מחלות ולא מונע מספיק את התחלואה. הייתה תוכנית הרמזור בזמנו, שהייתה תוכנית סבירה שאמרה שצריך להיות טיפול דיפרנציאלי ביישובים ובשכונות באזורים אדומים או כתומים, אז יש מקום לסגור, במקומות אחרים לא. למה נתניהו לא מימש את זה? כי הוא לא רוצה להילחם במגפה. חבר הכנסת כסיף, בוא נדבר קצת על חוק הכנסות ועל מאחורי הקלעים. גם אתם, גם הסיעות החרדיות התנגדו לחוק הזה. בוא תספר לנו מה קורה מאחורי הקלעים בין הסיעות שלכם. שיתוף הפעולה היה כזה? שיתוף פעולה בינינו לבין הסיעות החרדיות, אתה מתכוון? כן, בנושא של הכנסות. תראה, לא היה שיתוף פעולה במובן הזה שישבנו יחד והחלטנו בהחלטה משותפת. אני גם מזכיר לכולם שהסיעות החרדיות חברות בקואליציה, גם אם זאת קואליציה שלפני בחירות, ואנחנו חברים באופוזיציה. לא היה תיאום במובן הזה. הייתה איזושהי הסכמה, כל אחד מסיבותיו שלו, ואני חוזר, אני לא רשאי ולא מעוניין לדבר בשם הסיעות החרדיות, להן יש את המניעים שלהם, אני חוזר למניעים שלנו. המניע שלנו להתנגד, אתה ציטטת קודם היטב, אני אבהיר את זה ב-20 שניות. א', מעבר לזה מה שכבר אמרתי, שהסגר ככלל רק גורם לתחלואה פסיכולוגית, נפשית, רגשית וגם פיזית, כמעט כמו הקורונה, ויש אומרים אפילו יותר. מעבר לזה, ספציפית בנושא של החוק שעמד על הפרק. אנחנו לא ניתן יד לכנסות, א', משום שאנחנו ראינו את הנתונים. כן. האכיפה של הסגר היא אכיפה בררנית וגזענית. אנחנו ראינו פערים עצומים בין האכיפה במקומות הכי נגועים. כן, חבר הכנסת כסיף, דיברנו, וכמו שאמרת, גם קראתי את הציטוט, את הציוט שלך, אז הדברים נכון. האלה ברורים. בוא נתקדם הלאה, כי יש עניינים פוליטיים, לא שזה לא עניין פוליטי, אבל בעוד 8 ימים, סגירת הרשימות לכנסת ה-24, הרשימה המשותפת על 4 מפלגותיה, נמצאת בצומת דרכים, והיום למעשה נכון. אתם מתפצלים, המפלגה שלך חדש ובלד נשארים כרשימה משותפת, רם וטל, רם של מנסור אבאס וטל של אחמד טיבי, מתפצלות מכם, אבל צריך לומר שאתם גם יחד עם טל, בלד חדש וטל, כן. מחליטים כן לשמר את השיתוף הפעולה אל מול רם שכנראה תהיה בחוץ. קודם כל, רק כדי באמת לחדד עבור הצופים, ההתפלגות היא התפלגות שאפשר לכנות אותה טכנית, היא נעשית באופן קבוע לפני בחירות, לא רק אצלנו, אלא אצל סיעות שמורכבות מכמה מפלגות דרך כן. קבע, כי זה נוגע גם לנושא של ייצוג וגם נושא של תקציב, כך שזה לא מעיד על התפרקות, למשל, חלילה של התפצלות של טל. ואני באמת כולי תקווה ששלושתנו נשאר, אני מצר על כך שרם התפצלה מהמשותפת, וסיבותיה הן סיבות לא ראויות לטעמי, היא לא מילאה אחר הקווים שארבע המפלגות הסכימו עליהן ב-2015, וישררו את אותו הסכם גם ב-2019, ואני מצר על כך. הדלת סגורה בפני מנסור אבאס? מנסור אבאס וחבריו לצערי סגרו את הדלת מאחוריהם, לא אנחנו סגרנו אותה. זאת אומרת, אבל אתם עדיין אומרים, אם הם יפתחו אותה, אתם מבחינתכם יכולים עדיין להמשיך את השותפות הזו, יחד איתם. תראה, השותפות היא פוליטית. ב-2015 וכאמור ב-2019 שוב, הגענו 4 מפלגות להסכמות על קווים מאוד ברורים. מי שלא מקבל את הקווים האלה, בוחר בעצמו. לא להיות חלק מהרשימה המשותפת, וכפי שאמרתי, מי שבחר לא לדבוק בקווים המוסכמים על 3 המפלגות האחרות, ולמעשה, הלכה למעשה, לפעול כנגד הקווים האלה, זאת רם. לא, אז תראה, חבר הכנסת כסיף, זאת החלטה שלה. אני שואל את השאלה הזו, כי על פניו הם יכולים להסכים כרגע על הקווים, להגיע ליום אחרי ה-23 במרץ, לאחר הבחירות, ולהגיד, אוקיי, אנחנו עוזבים אתכם, אנחנו מתפצלים אז מכם. תראה, קודם כל,
כרגע זאת, זהו תסריט היפותטי לגמרי, משום שכפי שאמרתי, רם כבר החליטה את ההחלטה שלה, היא החליטה הלכה למעשה לא לדבוק בקווים שהסכמנו עליהם, היא הפרה בעצם הסכם, היא סגרה את הדלת מאחוריה, וכרגע היא נשארת ועומדת איפה שהיא מעוניינת, כך שהשאלה היא היפותטית לגמרי. מתי נראה את ההחלטה? אתה יודע, אנחנו בדרך כלל מחכים לרגע האחרון עם מפלגות הציונות הדתית שרצים כאן במסדרונות ביום סגירת הרשימות, נראה את זה גם אצלכם הפעם? אני מאוד מאוד מקווה שלא, אני מאוד מאוד מקווה ומאמין ששלוש המפלגות שנשארו ברשימה המשותפת תישארנה יחד, שאנחנו נישאר ביחד, ואולי מי יודע, אולי אפילו יהיו כוחות נוספים שיצטרפו אלינו, ואני מאוד מאוד מקווה שנשמור על כוחנו ואפילו נתחזק אל מול הסכנות והבעיות שעומדות בפני החברה שאנחנו חיים בה. אוקיי, אתה יודע, מנסור עבאס למעשה מבקש להיות לשון מאזניים, כן להביע תמיכה במישהו לממשלה, כדי לקבל תקציבים בסופו של דבר למגזר. אתה לא חושב שזה נכון שגם שלוש המפלגות שלכם ייקחו צעד אקטיבי בנושא הזה? תשמע, מנהיג פוליטי שאני מאוד מאוד מוקיר, אמר פעם, וזה כמובן רק דרך משל, שאף אחד לא יבין אותי חלילה באופן ליטרלי, אמר פעם שעדיף להילחם על הרגליים מאשר למות על הברכיים. ההצעות של נתניהו, ולא רק שלו כאדם, אלא הדרך שהוא מייצג, היא דרך גזענית, היא דרך שבזה ומזלזלת בציבור הערבי בישראל, באזרחים, היא דרך שאין בה שום דבר שמעוניין לפתור את בעיות העומק, למשל בעיית הפשיעה. ואם תיתן לי זמן, אני אסביר גם נקודתית. אז אין לנו זמן, אנחנו נדבר בהמשך על הנושא הזה, אבל הדברים שלך ברורים מאוד, רשימה משותפת כאמור, כבר לא משותפת, 8 ימים לסגירת הרשימות, חבר הכנסת עופר כסיף. לא, היא רשימה משותפת, סליחה רק שאני מתקן. כן, לשלוש מפלגות. נכון, נכון. כן. חבר הכנסת עופר כסיף, תודה רבה לך. תודה לך, ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב, הוא בהחלט טוב, כי היום אנחנו מסיימים ממש בשעה הזו עם שקיעת החמה, את ט"ו בשבט, חג האילנות, וגם היום הולדת של הכנסת. הכנסת חוגגת 72 שנה. מזל טוב. מפלגת תלם ירדה לשטח לכבוד האירוע, והיא כותבת כך בחשבון הטוויטר שלה. כמיטב המסורת הישראלית, כל כך נתנו את ספרי משיבת המינים לרגל ט"ו בשבט, בחרנו לנטוע במצפה אדר על שם סגן אדר גולדין, השם יקום דמו, סמוך לסילית שבשומרון, כאות וסמל לזכרו ולשורשנו. חג שמח. נשיא המדינה ראובן ריבלין צייץ ט"ו בשבט שמח יקיריי ויקרותיי. והנה גם הוא, תמונה של נטיית עץ. עוד היום התקיים אירוע מרגש, ט"ו בשבט בסימן התחדשות לביתה של מיכל סלע, זכרה לברכה. התחילה חיים חדשים בזכות חוק האפוטרופסות שעבר, באחר הצהריים הערב נינתה עץ לכבוד ביתה של סלע, במעמד יושב ראש, כן, הוועדה לקידום מעמד האישה, חבר הכנסת עודד פורר, גדעון סער, שהיה מבין יוזמי אותו חוק, וכמובן במעמד של משפחתה של מיכל סלע, זכרה לברכה. אנחנו אומרים עכשיו ערב טוב ללילי בן עמי, יושבת ראש פורום מיכל סלע, וכמובן אחותה. שלום לילי. שלום. תודה שאת מצטרפת אלינו הערב. בוא נדבר על נטיית העץ. מה היא מסמלת מבחינתך היום? התיקון לחוק האפוטרופסות חוקק בחנוכה, וזה היה נס חנוכה, כי זה חוק תקדימי, וזה היה בחקיקת בזק. וזה כל כך סמלי שהיום, בט"ו בשבט, החלה תחולת החוק. בעצם מהיום הרוצח של אחותי, אלירן מלול, איבד את כל הזכויות שלו כאבא של התינוקת שלהם. הדבר הזה בעבורנו זה צמיחה, התחדשות, לידה, זה כל כך מרגש, אני גם אספר לך שאתמול היא חגיגה שנתיים, זה יום ההולדת העברי שלה. מזל טוב. כאילו כל הכוכבים הסתדרו כדי שהדבר הזה יקרה, מבחינתנו זה הצלת חיים, ובאמת הזמנתי את חבר הכנסת פורר וגדעון סער אליי הביתה, ויחד עם ההורים שלי אנחנו נתנו עץ בגינה, עץ שאמא שתלה בקד אחרי הרצח, והיא ביקשה שהיום נשתול אותו באדמה, סמל התחלה חדשה.
סמל... מהגדיעה הכואבת שהייתה. סמל של צמיחה והתחדשות וכמה סמליות בין חג החנוכה לחג ט"ו בשבט ויום הולדת של הילדה. ספרי לנו מה שלומה, עכשיו שהאב לא בתמונה, הוא לא היה בכלל בתמונה, אבל עכשיו שהוא גם אין לו את האחריות על הילדה, מה איתה, איפה היא נמצאת, מי אחראי? כשהכל קרה, היא הייתה בת 8 חודשים, תינוקת יונקת. כן. היום היא בת 2, היא הפכה להיות מבת יחידה לבת רביעית, לאחותי ליאת וירדן, הם גרים בצפון, והיא קוראת להם אמא ואבא, היא גדלה, כבר הולכת, מדברת, עטופה באהבה ובחום, ואני חייבת להגיד לך שכמשפחה, העניין הזה של הזכויות של הרוצח כאבא שלה, זה היה דבר שמאוד הטריד, מאוד העיק, שהבנו שהמצב הוא מאוד מאוד לא פשוט בתחום הזה, ושאחרי המשפט נצטרך להביא אותה לביקורים שבועיים בכלא, ושבעצם הוא יהיה הסמכות שמחליטה. ואנחנו אומנה, זה מה שמדינת ישראל נוהגת לעשות במצבים הללו, ואנחנו לא הסכמנו לקבל את המציאות הזאת, והנה היום אנחנו חוגגים את הבלתי יאומן, הוא כבר לא אבא של הילדה מבחינה משפטית, חוקית, הוא לא אבא שלה. כן, לילי, לצערנו היו עוד נשים רבות לפני מיכל, והמשפחות שלהן גם סבלו, כמו שאת אומרת, זה עיק עליהם, שהילדים צריכים להיות בסופו של דבר תחת אחריות משפחתית דרך האב שרצח את האם. וזה קורה עכשיו, וזה קורה כשאתם מביאים את זה, אתם יוצרים קשר עם משפחות נוספות שמודות לכם על הסיפור הזה? יש עוד הרבה משפחות שאנחנו בקשר איתם, יש משפחות שהמשפט עדיין מתנהל. אני יכולה לספר לך ככה בשם אותה משפחות, שיש חשש מאוד גדול מעסקאות הטיעון, כי יש מקרים שבהם העבירות גם מהסוג הזה של רצח וניסיון לרצח, הן מסתיימות בעסקת טיעון, ואם זה מה שקורה אז החוק לא יחול, כי החוק חל רק על העבירות האלה, רצח ועבירת ניסיון לרצח ועבירת אונס של ילד או ילדה של האנס. אם למשל אונס עובר להיות מעשה מגונה, או ניסיון לרצח או רצח עובר להיות הריגה או חבלה בנסיבות מחמירות, כמו למשל במקרה של ליאת אנשל. ליאת אנשל, הוא דקר אותה והם עשו לו עסקת טיעון, והחוק הזה לא חל עליה ועל הבן שלה. אז זה המאבק הבא שלנו, ושבוע הבא בוועדה למעמד האישה בראשות חבר הכנסת פורר, הוא מקיים דיון בדיוק על הנושא הזה של עסקאות הטיעון בעבירות הכל כך קשות הללו, שזה פשוט בלתי נתפס, שבשביל לחסוך כסף לבתי המשפט, לקצר תהליכים, הם מפחיתים את חומרת העבירה. כן, לילי בן עמי, יושבת ראש פורום מיכל סלע ואחותה של מיכל, תודה רבה לך וחג שמח. תודה רבה, שהצדק ימצא לאור, ושיהיו עוד חוקים כאלה. תודה, תודה רבה. תודה, תודה. ממשיכים ברוח ט"ו בשבט. העלה שר הביטחון והמשפטים גנץ את הסרטון הבא לחשבון הטיקטוק שלו. חבר'ה, ט"ו בשבט, לכבוד ט"ו בשבט, אני לוקח תמר, פותח אותו, מרחיק את הגרעין, לוקח חתיכת פקן, סוגר אותו, ואומר לכם שארץ ישראל התברכה באחלה פירות. חג שמח. אז זה סרטון שהופיע בטוויטר, בטיקטוק, ומהטיקטוק עבר לטוויטר ולפייסבוק, והטוויטר כמובן חגג על הסרטון הזה. אלקי ברגשטיין מדיירקט פולס צייצה. אני מרגישה עכשיו מאוד בנוח ביחסי לכישורי הבישול שלי. טליה לוין ממעריב, פייט רציני ללזניית טפו צ'יפס של בלייזר, כך היא צייצה. יבגני זרובינסקי כתב, קחו מתכון לט"ו בשבט, כל הכבוד שלא קרא לתמר, דפנה. יפה, יבגני. דפנה, כן? הרעיון עם דנה וייס, כבר פעם שנייה שהוא אומר לדנה וייס דפנה. אז הצען לי דור אמרני, זיהה הזדמנות עסקית וכתב, בני מתכונן כבר ליום שאחרי, קבלו את כליית גנץ. יפה מאוד. הגשם חוזר עלינו אתמול בלילה. ואיתו מבול של ציוצים בעניין. איילת ברון, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, מגלי צה"ל, כתבה, בני כמה הייתם כשגיליתם שרשות המים זורעת עננים מעל הכנרת? זה כבר לא משנה, כי הבוקר הרשות הודיעה שתפסיק אחרי שהכנרת התמלה ביותר משני מטרים של גשם אמיתיים ומלאכותי בשנת 2020. שלומית חברון צייצה והעלתה, הלכנו לטיול
בגשם. תראו את התמונה הזו, איזה יופי. שפת הים, ענני גשם. הצלמת אוסנת צלוב כתבה, גשם זלפות. הטוויטר היה מאוד מקורי חורף, כאילו לא היה לנו כאן חורף הרבה זמן. יועץ התקשורת, מעיין סמון, שאל, יורד גשם? איפה הלייקים שלכם? מעיין הבין את הפוטנציאל שיורד גשם וכולם מצייצים ומקבלים לייקים. למה זה? כי אולי חסר לנו גשם. ובדיוק בעניין הזה, נחום מליק, חזר ראשיים של מטאוטק, מצטרף אלינו, שלום. שלום, ערב טוב. אז באמת חסר לנו גשם, וכשיורד גשם אנחנו מתלהבים? חסר גשם זה עניין אתה יודע, אנחנו, המטאורולוגים סופרים את זה לפי הממוצעים, את הכמויות בעצם, לפי כמה יורד לעומת הממוצע הרב שנתי. אז חלק מאיתנו מתלהבים שיורד גשם, חלק לא מתלהבים. וכשאנחנו מסתכלים על הממוצע השנתי, אנחנו בסדר? אנחנו בסדר גמור, לפחות בצפון הארץ ובמישור החוף, אנחנו ממש בסדר, חלק מהמקומות אפילו כמויות הגשם ממעל הממוצע ממה שצריך להיות עכשיו בתקופה הזאת. עוד אנחנו מסתכלים על הגשם הקרוב שצפו, על גל הגשם הקרוב שצפו עם מחר ומחותיים, אז נדמה לי שבסך הכל החורף הזה הוא בסדר. למרות שהייתה עצירה, שמים שלושה שבועות לא ירד גשם, המצב הוא טוב. עצירה והשלג שככה מגיע מעט מאוד רק לחרמון, ראינו השבוע מה שנקרא גראופל, נכון? כאן באזור המרכז, ואתה יודע, אנחנו מי שגר לפחות בירושלים, ירושלמים המקוריים ואלה כמוני שהגרנו לירושלים, מחכים לגשם, לשלג, אבל הוא לא מגיע. והוא לא יגיע השנה כבר. לא, אל תספיד את זה מוקדם. חודש פברואר הוא חודש שיורדים בו בממוצע כמויות גשם, שלג הכי גדולות בירושלים. וגם מרץ, ככה ש... השארת אותי אופטימי. נכון, אפשר עוד להיות אופטימיים. נראה, נחכה ונראה. כרגע לא רואים את השלג, רואים את השלג בעיקר בחרמון מחר, אולי טיפה בצפון רמת הגולן. אבל רואים מחר אירוע של גשם יפה, גשמים חזקים, סופות רעמים, מהצפון עד לנגב. אבל מחר זה יחלה, זה יתמעט בחר אחרי צהריים, וזה ישאיר אותנו עם מזג אוויר די אפור ומעונן בשבת, עם גשם בעיקר בצפון. ולאחר הסוף שבוע, מה אנחנו הולכים לראות? ביום ראשון כנראה שעדיין יש סיכוי לגשם בעיקר בצפון, ואחר כך צפויים כמה ימים חמים ויפים בהמשך שבוע הבא. יכול להיות שיקראת סוף שבוע הבא או יום חמישי הבא אנחנו נראה מערכת גשם חדשה, זאת קצת רחוק, אבל כבר רואים את המערכת גשם אולי הבא אחרי הפסקה שתהיה בשבוע הבא. מילה לכינרת, מה שלומה? הכינרת בסדר, לנו למעשה אין את המידע על המדידות, אבל ממה שאנחנו רואים, הגשמים שיורדים וצפויים לרדת גם מחר, יגרמו להתחדשות הזרימות לכנרת, אז ככה שנראה לי שהמצב הוא יחסית בסדר. נחום מליק, חזר ראשיים את האוטק, תודה רבה, והשארת אותי אופטימי, אז אני תודה. תודה, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אז גם הגשם נמצא ומגיע, 8 ימים. לסגירת הרשימות, 54 ימים ליום הבחירות, ברקע קורונה, משבר כלכלי, מגפה שלא נגמרת, אבל לפחות הגשם כאן. יש לנו את שר הביטחון בני גנץ? אז בואו נשמע בדברים שהוא אומר לנו ממש הערב. צריך להפסיק לשחק משחקים. אם לא תהיה אכיפה שוויונית ואפקטיבית, בבני ברק בדיוק כמו בהרצליה ובראשון, אז לא יהיה סגר בכלל. בזמן שהליכוד עוסק בתכמונים פוליטיים, אנחנו מסתכלים בצורה פשוטה על שוויון ושמירת חיי אדם, כל אדם. לא נתפשר לא בהרצליה, לא בבני ברק. אז כאמור, כחול לבן, עדיין מתעקשים, אם חוק הכנסות לא עובר, אז הערכת הסגר לא תקרה. אנחנו מדברים על זה ועל כל הנושאים שעשו את היום הזה, מיד לאחר כותרות מהדורת.